אי-פארק, מערכת חיישני חנייה מתקדמת, עם תצוגה אינטגרלית בלוח השעונים של הרכב. מערכת האי-פארק מגיעה עם חיישנים קדמיים ואחוריים. תצוגת מערכת האי-פארק מופיעה במסך לוח השעונים המקורי של הרכב. מעבר למחשבה על בטיחות החנייה, הוקדשה במערכת האי-פארק תשומת לב מיוחדת גם לאסתטיקה ולעיצובו הפנימי של הרכב. לשם כך, כל חיוויי המערכת משולבים בתצוגת לוח השעונים המקורי של הרכב, בסטנדרט OEM, ללא צורך באביזרים חיצוניים, מסורבלים ומיותרים. חיישני האי-פארק מגיעים בצבעו המקורי של הרכב ומשתלבים בפגוש הקדמי והאחורי בטבעיות. במהלך ביצוע חנייה, עם התקרבות לכל אובייקט הנמצא מאחורי הרכב או לפניו, תתריע המערכת באמצעות חיווי חזותי וחיווי צלילי. החיווי החזותי מציג לנהג את כיוון הגורם המפריע ואת המרחק המדויק אליו. תדירות החיווי הצלילי תלך ותגבר ככל שהגורם המפריע קרוב יותר. אי-פארק היא מערכת אלגנטית השומרת על עיצוב הרכב ומבטיחה חנייה נוחה, רגועה ובטוחה, אפילו במרכז תל אביב.